אף לא מכתב או פזמון או גלויה בלוק יצירה זרה זרה גזרה משמיים ולי לי זה מפליא מפליא שזה לי לי זו קורה זה יקרה זה קרה בלוק הלחנה זה נכון, אבל בעצם מה זה משנה? אין נסו, אין נושא סתם בא לי לכתוב כמה זה שונה כשזה כאן בתוכי קורם לי לחשוב ככה בטעות, בקלות ובשטות כך בא לי לכתוב Thank you.